הסברים שנייה שהסרטון מתחיל, אני רוצה להגיד לכם שמחלק גיפט לאחד מכם. כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות זה להירשם כמנויים לערוץ, לתת לייק לסרטון ולכתוב לי כאן למטה בתגובות מה השם שלכם בפורטנייט. הזוכה יהיה באינסטגרם שמופיע כאן עכשיו על המסך, אז רוצו לעקוב כדי לדעת מי בעצם יזכה בגיפט. בהצלחה לכולם. אז כן, בסרטון של היום אני הולך לחלק את כל הנשקים שלי לצופה רנדומלי. הסברים מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות זה בדיוק עכשיו ביחד איתכם, אני אקח גם את הטלפון ויעשה זה בדיוק ביחד איתכם. אני הולך לפרסם עכשיו סטורי באינסטגרם שלי מי רוצה את כל הנשקים שלי. אני הולך לחלק לאחד מכם את כל הנשקים שאתם רואים כרגע על המסך. נראה לי זה המון המון נשקים, יש פה מודדים, כל מיני דברים נדירים שנראה לי הייתם שמחים לקבל את זה. אז חברים, בואו נתחיל. אוקיי, אז דבר ראשון שאני עושה זה עכשיו אני הולך לאינסטגרם. אוקיי, אז ממש לפני 16 שניות פרסמתי סטורי, חבר'ה דחוף, מי רוצה את כל הנשקים שלי? מי רוצה? בואו נראה, הראשון שפשוט תכתוב לי אם הוא רוצה נשקים שלי, אני פשוט אתן לו את זה, אוקיי? הרבה שואלים אותי למה אני בעצם עושה את הסרטון הזה, אז בואו אני אגיד לכם למה. מלא אנשים לאחרונה פונים אליי באינסטגרם שהם רוצים נשקים, אז נראה לי הפתרון הכי טוב זה בעצם לשאול אותם בסטורי מי רוצה את כל הנשקים שלי. והראשון שענה בעצם מקבל את כל הנשקים שלי, אז בואו נראה מי הראשון שענה. אוקיי, הראשון שענה זה מישהו בשם שלב. בואו נכתוב לשלב הודעה. אוקיי, אח שלי רוצה את כל הנשקים. שלחתי לו הודעה, בואו נעבור להתכתב איתו דרך המחשב. אוקיי, נרשמתי לו הודעה. אח שלי רוצה את כל הנשקים. הוא בעצם הראשון ששלח לי הודעה שהוא רוצה את כל האינבנטור שלי. אז בואו נראה אם שלב יענה. שלב, אתה צריך לענות, שלב. שלב, אתה היית הראשון ששלח. שלחת שלב, אני מרגש שתענה. שלב, אתה צריך לענות, שלב, אתה הראשון ששלחת לי הודעה שאתה רוצה את כל האינבנטור שלי, אז בוא קח את כל הנשקים שלב. טוב, מסתבר ששלב לא עונה, שלב הפסדת. אוקיי, הבחור הראשון לא ענה לנו, אז אני בעצם יעבור לבחור הבא. 3, 2, 1, בום. על מי עצרתי? על מי עצרתי? בוא נראה. עצרתי על נועם. אוקיי, בוא נשלח לנועם הודעה. בוא נקווה שנועם יענה לנו. בוא נכתוב לו, אח שלי היקר, אתה רוצה את כל הנשקים שלי? בוא נקווה שהבחור הזה יענה. נועם, בבקשה תענה. נועם, בבקשה תענה. אני מחליט לך את כל הנשקים שלי, רק תענה, רק תענה, כסף על הרצפה, מה לא תרימו? נועם תענה, נועם תענה. כאילו מה, אני לא מבין, זה הבן אדם השני שאני שולח לו הודעה אם הוא רוצה את כל הנשקים שלי ואף אחד לא עונה לי. אף אחד לא עונה לי, הוא הגיב לי לפני 16 שניות, אז למה אתה לא עונה? למה אתה לא עונה? בואו ניכנס לכאן. אוקיי, בואו ניכנס לכאן. וואו, תראו כמה. אוקיי, אוקיי, יש פה כל כך הרבה הודעות, יש פה הרבה מאוד הודעות מהכמה שניות האחרונות. מלא מלא רשמו לי שהם רוצים את כל הנשקים שלי, אז בואו נראה. בואו נראה, מישהו רשם לי לפני דקה, אני בבקשה. אוקיי, בואו נשאל אותו אם הוא רוצה. כי פשוט אף אחד לא עונה, אני כבר שלחתי יותר משישה אנשים אם רוצים את כל הנשקים שלי, ופשוט אף אחד לא עונה. אני לא מבין, אתם רוצים את הנשקים, אז תענו. בואו נכתוב מה השם שלך בפורטנייט. בבקשה, תענה. אם הבן אדם הזה לא עונה, אני משתגע. אוקיי, אלון ראה את ההודעה. אלון ראה את ההודעה. אוקיי, יופי, אלון ראה את ההודעה. אלון ראה את ההודעה, בוא נכתוב לו. אוקיי, הנה הוא מקליד, הוא מקליד, הוא מקליד, הוא מקליד. בן אדם, סוף סוף בן אדם שאני יכול להביא לו את כל הנשקים שלי. סוף סוף בן אדם שעונה לי. אוקיי, הוא שלח לי את השם שלו, הוא שלח לי את השם שלו. בבקשה תאשר אותי, בבקשה תאשר אותי, בבקשה תאשר. זה לא נותן לי לשלוח לו. זה לא עובד. שלח לי אתה, זה לא עובד. טוב, תודה, בבקשה, בבקשה. אלון, פשוט תשלח לי, אתה יכול לשלוח לי בבקשה את חברות. בוא נחכה שאלון ישלח לי. אלון, אלון אתה שולח לי. אלון, בוא נחכה שאלון ישלח לי. אוקיי, אני מחכה שאלון ישלח לי. אוקיי, אז אלון רשם שהוא עכשיו מתחבר לפורנט, אז בואו נחכה עד שאלון יענה לי. אוקיי, אז אחרי כל כך הרבה זמן הבן אדם נזכר לשלוח לי בקשת חברות, אני בסך הכל רוצה לתת לו את כל הנשקים שלי. בואו פשוט נאשר אותו. אוקיי, בואו נראה, אישרתי אותו, עכשיו אני בעצם צריך להזמין אותו. בואו נסתכל איפה. אוקיי, הנה הזמנתי אותו. כנס אליי, כנס אליי, הוא לבל 4, הוא לבל 4 בסייף דה וורד. והוא הולך עכשיו לקבל את כל הנשקים שלי, אני לא יודע אם אין לו מקום לכל זה בכלל. אוקיי, אתה יכול להיכנס אליי? אתה יכול. אוקיי. אוקיי, הנה הוא נכנס, הוא נכנס. הוא נכנס, גיימצ'אט פועל. מה קורה? זה כואל. הלו, אתה שומע אותי? כן. טוב, למה שומעת את פעמיים? מה? אתה יכול לסדר את זה? אני שומעת את פעמיים. טוב, בוא פשוט ניכנס להום בייס. מה זה, מתי קנית סייב? לפני שבוע, שבועיים. ואתה לבל 4? כן. אוקיי. יש לך הרבה נשקים? במרות שהביא לי קצת, כן. אז יש נשקים. יש לי קצת, כן. אוקיי. וואלה, דה כואל, איזה סרטונים יש לך, אני יודע. כן, אתה אוהב? כן. יאללה תקשיב, בקיצור שמע, אני ראיתי אותך באינסטגרם בצורה אנדומלית לגמרי, פשוט אמרתי למה שלא להביא לך את כל האינבנטור, אז אתה רוצה את כל הנשקים שלי? כן, תודה. אוי, תודה רבה, זה כואב. בבקשה, בבקשה. יאללה, איזה נשקים. כן, הבאתי לך גם איידר מודד וג'קו וואטר וג'קו וואטר, פול דרביטי, פול פרקים. פול פרקים. וואו, אין לי מקום, תודה רבה, זה כואב. טוב אחי, תן לי מהנשקים. תודה רבה אחי. בכיף, ביי. ביי.
אוקיי, זה הדבר הכי מוזר שקרה לי. חברים, כמו שאתם רואים, זה הסתם של הפעם, אני בעצם חילקתי את כל הנשקים שלי לבן אדם רנדומלי מהאינסטגרם. אם גם אתם רוצים לקבל כל כך הרבה נשקים, תעקבו אחרי בן סלום מופיע כרגע כאן עכשיו על המסך. לכו לעקוב, אני אבטיח לכם שאם בסרטון שלו יהיה 10,000 לייקים, אני אחלק שוב פעם את כל האינבנטור שלי. בפעם אני אשיג דברים הרבה הרבה יותר נדירים, אבל אני אוכל לתת אותו לאחד מכם שיכתוב לי הודעה באינסטגרם שהוא בעצם רוצה את כל הנשקים שלי בהצלחה לכולם. לכו עכשיו לעקוב, זה האינסטגרם שלי, לכו לעקוב ותכתבו לי הודעה. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבא, יאללה ביי. חברים, אני רק רוצה להזכיר לכם שכל יום יש סרטון וכל יום יש לייב, זאת אומרת שגם היום בערב יהיה לייב, וכן, תירשמו כמים לערוץ, זה באמת ממש מה שיעזור, ופה יש סרטון חדש ומטורף, פשוט תחצו עליו, אוקיי? תחצו. יאללה ביי.